שלום וברוכות הבאות לגפת בדף היומי, שיתוף פעולה בין ישיבת רישא לבין הדרן בדף היומי. אני יעל שמעוני, ממשיכה ללמוד אתכם את מסכת מגילה, והיום אנחנו נעסוק בצנזורה, ונראה מה ראוי לצנזר וכיצד. אז בואו נתחיל. יש לנו משנה שבעצם מתארת צנזורה רכה. נקרא את המשנה ונסביר מה הכוונה צנזורה רכה. אומרת המשנה, מעשה ראובן נקרא ולא מתרגם, מעשה תמר נקרא ומתרגם, מעשה עגל הראשון נקרא ומתרגם, והשני נקרא ולא מתרגם. ברכת כהנים, מעשה דוד ואמנון נקראים ולא מתרגמים, אין מפתירים במרכבה, ורבי יהודה מתיר, רבי אליעזר אומר, אין מפתירים בהודעה את ירושלים. אז מה יש לנו כאן? בעצם, לנו יש את התורה. התורה היא תורה שבכתב, על כך מדובר, גם התורה וגם הנביאים וגם הכתובים, ובעצם כל מי שרוצה לבוא ולמוד תורה יכול לקרוא את כל מה שכתוב בתורה. אין באמת צנזורה, אין איזשהו ספר שאי אפשר לפתוח וללמוד ממנו. אבל יש דברים שהם לא שמורים רק לתלמידי חכמים, אלא הם מתרחשים בזירה הציבורית, כלומר בבית הכנסת בשבת, שאז קוראים גם את הפרשה וגם את ההפטרה. וגם שם יש שתי רמות. הקריאה הפעם, הקריאה בעברית, לא הייתה מובנת למי שלא היה תלמיד חכם, שידע טוב את לשון הקודש. ולכן היו קוראים ומתרגמים פסוק פסוק בשפה המדוברת. שאז הייתה ארמית. אז היום התרגום שהוא בארמית לנו הוא פתאום הופך להיות קצת חידה, אבל אז זה היה בעצם דרך להסביר את מה שכתוב בתורה. ומה שכתוב כאן בתוך המשנה זה שלא כל דבר יזכה להסבר מפורט בפני הציבור. יש דברים שלא יפרשו אותם לציבור, ואני קוראת לדבר הזה צנזורה רכה, כיוון שאין האמירה שבשום בני ואופן אתה לא יכול להגיע למידע, אבל המידע לא מפורסם ולא מונגש. אז יש לנו כאן רשימה של רמות שונות של הנגשה של חומרים, ואתם תלמדו עכשיו בתוך הגמרא בעצם מהו כל מעשה ומדוע הוא מונגש או לא מונגש. אנחנו נתמקד בחלק שהמשנה אמרה מעשה העגל השני, ונסתכל עליו מה בדיוק מצנזרים ומדוע. שואלת המשנה הגמרא, מעשה העגל השני נקרא ולא מתרגם, איזה הוא מעשה העגל השני? מה זאת אומרת מעשה העגל השני? וכאן אומרת הגמרא, מין ויומר משה עד ויר משה. תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, לעולם יהיה אדם זהיר בתשובותם, שמתוך תשובה שהשיבו אהרון למשה, פקרו המערערים שנאמר, והשליחהו באש ויצא העגל הזה. הגמרא הזאת היא מאתגרת אותנו, בצורה קצת משעשעת, כן? שהגמרא אומרת, איזהו מעשה העגל השני, מין ויומר משה עד ויר משה. לא ברור לנו, כשאומרים לנו עד, מה הכוונה. האם עד זה רק עד תחילת הפסוק ולא קוראים את הפסוק האחרון, או האם עד זה כולל את הפסוק האחרון. תסתכלו איתי בפרשה כאן, שנמצאת כאן לידי. אז אם אני קוראת את הפרשה, אני רואה שהפרשה מתחילה מויומר משה אל אהרון. ויומר משה אל אהרון, מה עשה לך העם הזה? כי הבאת עליו חטאה גדולה. ויומר אהרון, הליך חרף אדוני, אתה ידעת את העם, כי ברהו. ואמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו. ואומר להם, למי זהב, התפרקו ויתנו לי, והשליחהו באש, והיצא העגל הזה. עד כאן, כל החלק הזה ברור שקוראים אותו ולא מתרגמים אותו. איפה אנחנו מתלבטות? האם הפסוק האחרון, ויר משה את העם, כי פרעו הוא, כי פרעו אהרון לשבצה בקמהם, האם גם אותו לא נתרגם ולא נסביר? למה זה לא ברור מהגמרא? כי כתוב בגמרא, זהו מעשה העגל השני, מין ויומר משה עד ויר משה. אז האם הכוונה עד ויר משה זה שאנחנו כן נתרגם את הפסוק של ויר משה, כלומר נתרגם את המילים, נסביר את המילים, ויר משה את העם, כי פרעו הוא, כי פרעו אהרון לשבצה בקמהם. או שמה, גם בפסוק הזה יש תוכן שהוא בעייתי, שצריך לצנזר אותו, ולכן לא נקרא, לא נתרגם גם את הפסוק האחרון. כאן אנחנו נראה שיש מחלוקת ראשונים, כדרכנו נתבונן במחלוקת רשי ותוספות. אז נעיין קודם ברשי. רשי אומר, ומעשה עגל הראשון, כל פרשת העגל עד והשליחהו באש. ומה שחזר אהרון וסיפר המעשה, הוא קרוי מעשה עגל השני, הוא שכתוב בו ויצא העגל הזה, ולא יתרגם, פניתעו עמי הארץ ויאמרו ממש היה בו שיצא מאליו, אבל המקרא אין מבינים. אז רשי
עוזר לנו פעמיים. הוא גם מסביר לנו איך לקרוא את הגמרא, האם הגמרא התכוונה לפסוק האחרון כולל, או רק עד תחילת הפסוק האחרון, וגם עוזר לנו להשתמש בהיגיון. זאת אומרת, מה אומר לנו רש"י? אם אתם תבינו מה הבעיה, תדעו לזהות איזה פסוקים, הפסוקים הבעייתיים. אני אגיד לכם מה הבעיה, ואתם תראו שהבעיה לא נמצאת בפסוק האחרון. מה הבעיה בפרשת העגל השני? אומר רש"י, המילים ויצא העגל הזה, שאומר אהרון הם בעייתיות. למה? בואו נקרא את הפסוק בזהירות. ויאמר, ואומר להם, אומר אהרון, למי זהב התפרקו ויתנו לי, ואשליחהו באש ויצא העגל הזה. מה בעצם אהרון מתאר? אהרון אומר, אני לא יצרתי את העגל, אני רק זרקתי זהב לאש, ומתוך האש יצא העגל. התיאור הזה, ויצא העגל הזה, זה תיאור שיכול לגרום לעבודה זרה. למה? מסביר רש"י, פניתאו עמי הארץ ואמרו ממש היה בו שיצא מאליו. אם אתה רואה שאתה לא עשית כלום ויוצא עגל, אפשר לחשוב שאולי יש כוח בעגל הזה, כן? כי הנה, הוא יצר את עצמו, והדבר הזה יכול לגרום לעמי הארץ לטעות ולחשוב שבעגל היה ממש, לכן אנחנו לא נסביר את הפסוק הזה בבית כנסת. ממילא, הפסוק האחרון, ויער משה את העם כי פרעו הוא, כי פרעו אהרון לשמצה וקמם, אפשר להסביר אותו. בו אין שום בעיה. אם הבעיה היא חשש עבודה זרה, הבעיה הזאת נמצאת רק בפסוק הקודם, ולא בפסוק הזה, כך שיטת רש"י. אולם, התוספות אומר, יש לי בעיה עם שיטת רש"י. בואו נקרא את התוספות. פירש רש"י שלא יאמרו ממשות היה בו כאמר אהרון ביצא העגל הזה. וקשה, נהה בירושלמי פליגה המוראי, ואי כמאן דאמר, מין ויום ירד לשמצה בקמהם, היה מעשה עגל שני, והיינו סייפה דקרא ויער משה. ולפירוש רש"י לא היה לו לומר, אלא עד תחילת הפסוק. תוספות כאן מקשה על רש"י לא מסברה, אלא מהגמרה בירושלמי. כדי להבין את הקושייה של התוספות, בוא נעיין בירושלמי ונראה למה הירושלמי קשה לשיטת רש"י. מה כתוב בירושלמי? בירושלמי יש מחלוקת. איזה פסוקים במעשה העגל השני לא מתרגמים. שתי המוראים, רבי סימן בשם רבי יהושע בן לוי, וגם רב אחא בשם רבי בא, חושבים שאי אפשר לקרוא עד הפסוק כי פרעו אהרון לשמצה בקמהם. עליהם חולק מר עוקבן, ואומר משהו אחר שאנחנו נראה עוד מעט בהמשך. אז מה הקושייה על רש"י? שתי המוראים האלו אומרים שצריך לא לתרגם עד המילים פרעו אהרון לשמצה בקמהם. יכול להיות בדיוק אותה בעיה שהייתה לנו לפני כן, יש לנו פה את המילה עד, שלא ברור איך להשתמש בה. אבל התוספות מאיר שהמילים כי פרעו אהרון לשמצה בקמהם, הם לא תחילת פסוק, הם אמצע פסוק. הם האמצע של הפסוק האחרון. זאת אומרת, בניגוד לבבלי שלא היה לנו ברור אם הפסוק האחרון בעייתי, פה ברור כשמש שהפסוק האחרון הוא בעייתי, כי האמוראים אומרים, אל תתרגמו את המילים, ויער משה את העם כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון השמצה בקמהם. וזה ודאי לא מסכים עם רש"י. רש"י אמר שהבעיה עבודה זרה. אם הבעיה עבודה זרה, אין בעיה בפסוק האחרון. ופה יש לנו שתי אמוראים שחושבים שהבעיה נמצאת דווקא בפסוק האחרון. אז קודם כל, לפני שנתקדם רק נעיר, שיכול להיות שהמוראים האלה גם חושבים שיש בעיה עם הפסוק ויצא העגל הזה. אבל הם חושבים שיש עוד בעיה בפסוק האחרון. אבל הם לא הסבירו לנו מה הבעיה. אני נקרא את סוף הירושלמי, אנחנו נראה שיש פה הסבר למה הבעיה. מר עוקבן בשם רבנן אומר, לא דומה גנאי יחיד בציבור לגנאי ציבור בציבור. אז מה הבעיה בפסוק האחרון? מסביר לנו תוספות. הבעיה בפסוק האחרון, שמתארים לנו את אהרון כמקור החטא. בוא נקרא את זה שוב. ויער משה את העם כי פרעו, כי פרעו אהרון לשמצה בקמהם. ההדגשה של מעשה אהרון בתוך העגל היא בעייתית. כמובן, אנחנו שואלות למה, הרי זה באמת נכון. אהרון באמת עשה שם
משהו מאוד מאוד חמור. למה אי אפשר לחזור ולהדגיש את זה, שאומנם העם חתם בעבודה זרה, אבל מי שהחטיא את העם היה אהרון. מסביר לנו תוספות דרך הירושלמי. אומנם נכון שאהרון חטא, זה נכון, אבל כשאתה מדבר על חטא של מישהו, זה חוויה שונה לגמרי אם אתה מדבר עליו כחלק מקבוצה של חוטאים, לבין אם אתה מעמיד אותו כאדם בודד. אין דומה גנאי של יחיד ביחיד או של ציבור בציבור לגנאי של יחיד בציבור. אם יש שני אנשים, שני יחידים, ואומרים ששנינו חטאנו, אז נכון, זה האמת וזה גם מבייש. אם יש ציבור ובתוכו ציבור שחטא, אז זה גם מבייש, אבל זה משהו שאפשר להכיל אותו. אבל אדם בודד שמונגד לציבור, כאילו כל הציבור צדיק והוא עצמו חטא, זה כבר גנאי יותר גדול. ואומר כאן התוספות, אמנם אהרון חטא, זה נכון, אבל גם הציבור חטא, ולכן אנחנו רוצים לא לבדל את אהרון, אלא להציב אותו בדיוק כמו שאמר הציבור. הציבור חטא בחטא עבודה זרה, אהרון לא עבד עבודה זרה, אבל הוא חטא בהחטאה. ואנחנו לא נדגיש מעבר לבושה הזאת בצורה יותר מביישת את מעשהו של אהרון. אנחנו רוצים לשמור על כבודו, אף על פי שהוא חוטא, ולא לבייש אותו יותר ממה שבאמת צריך. אז עד עכשיו ראינו מחלוקת בין רש"י ותוספות, שנראית לכאורה מחלוקת התלמודים. רש"י, שמפרש כאן את התלמוד הבבלי, אומר, הדבר שאותו אני רוצה לצנזר, צנזורה רכה, זה דברים שיכולים לגרום לחשש עבודה זרה. התוספות, שמביא את הירושלמי, אומר, לא, אני מצנזר גם במקומות שבהם אני יכול לפגוע יתר על המידה בכבודו של אדם, אפילו אם אותו אדם חוטא חטא חמור. שתי סיבות שונות לצנזורה: כבוד השם, כן, חשש לעבודה זרה, או כבוד האדם, אף על פי שהוא חוטא צריך לפרסם חטאו, אבל צריך במידת האפשר עדיין לשמור על כבודו. זו מחלוקת רש"י ותוספות וגם מחלוקת התלמודים. בואו נראה שיש לנו עוד דעה בסוגיה בירושלמי, שהיא בכלל חושבת שצריך לצנזר משהו אחר. סוף הירושלמי כך, רב אחא בשם רבי בא, ומחה השם יתאמה על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון. זה עוד פסוק אחר בתוך הפרשה. איפה הפסוק הזה נמצא? בסוף, בסוף, בסוף הפרשה, כל הקטע של העגל מסתיים במילים, ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון. אנחנו פתאום רואים המורה שאומר שאת הפסוק הזה גם אסור להסביר לקהל. ואנחנו כמובן שואלות, מה הבעיה בפסוק הזה? ויגוף השם את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון. זה באמת נכון. השם הביא מגפה על העם בעקבות העגל אשר אהרון עשה. מה הבעיה בפסוק הזה? שתי דרכים להבין את הבעיה. אפשרות אחת היא לומר שהפסוק הזה הוא בעייתי, בדיוק כמו הפסוק הקודם על פרו אהרון השמצה בקמיהם. למה? גם הפסוק הזה מדגיש את זה שאהרון עשה את העגל, אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון. אז לכאורה זה בדיוק כמו מה שאמר התוספות, אנחנו לא רוצים פסוקים שמדגישים עוד יותר ועוד יותר את המיוחדות של אהרון כאדם בודד, אלא רוצים להציב את אהרון כחלק מכלל עם ישראל שחטא. אבל הרדב"ז מציע פירוש אחר מאוד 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 מעניין. אומר הרדב"ז, יש עוד בעיה בפסוק הזה, ויגוף השם את העם על העגל אשר עשה אהרון. מה הבעיה? בפסוק הזה כתוב שהשם מביא מגפה על מי? על העם. אבל ממילא אנחנו מבינים שהשם לא נגף את אהרון. איך יכול להיות שהשם עושה איפה ואיפה? איך יכול להיות שהשם מעניש את העם שחטא, ולא מעניש את אהרון, שגם הוא חטא, אומר הרדב"ז, אם אנחנו נגיד את הפסוק הזה בציבור, ונפרש אותו בציבור, מה הציבור יחשוב? שהקדוש ברוך הוא נושא פנים, שהקדוש ברוך הוא עושה איפה ואיפה, שהקדוש ברוך הוא אינו שופט צדק. לכן אנחנו לא מתרגמים את הפסוק, ויגוף השם את העגל, על, את העגל אשר עשה אהרון, כי זה מדגיש סוג של איפה ואיפה אצל הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא רוצים שהעם יחשוב בטעות את הדבר הזה. אז בואו נסכם מה ראינו. שלושה פסוקים בעייתיים.
בתוך מעשה העגל השני, כל אחד עם בעיה אחרת, בעיה שגורמת לצנזורה הערקה. רש"י מדגיש את החשש לעבודה זרה. תוספות מדגיש את הפגיעה בכבודו של החוטא, יתר על המידה. והרדב"ז מדגיש שהעם יכול לחשוב שהקדוש ברוך הוא נושא פנים לאהרון, ובעצם לא עושה משפט צדק. אז כל הדברים האלו צריך להיזהר לא להסביר אותם בבית כנסת לעמי הארץ. אבל כמובן שכאן יש לנו שאלה. אנחנו, שאנחנו לומדות את הגמרא, ואנחנו קוראות את הפסוקים, ואנחנו מבינות שבתוך הפסוק, ויגוף השם את העם אשר על העגל אשר עשה אהרון, יש ריח של איפה ואיפה. והפסוק שמדגיש את החטא של אהרון, יש בו, יכול להיות בו פגיעה בכבוד של אהרון. והפסוק שאומר, ויצא העגל הזה יכול לגרום לנו לעבודה זרה. אנחנו חייבות להבין ששלושת הדברים האלה לא נכונים. אין כאן נשיאת פנים, אין כאן פגיעה בכבוד של אהרון יותר על המידה, ואין כאן חשש לעבודה זרה. זה תיאור של האמת, ואנחנו צריכים להיזהר לא להגיע למסקנות חפוזות בעקבות שלושת הפסוקים הללו. איך יפרש תלמיד חכם כל פסוק ופסוק? זו כמובן עבודה המותרת עליכם. אז בעזרת השם שנזכה שיהיה חלקנו בקרב תלמידי חכמים שלא עושים להם צנזורה רכה, וזו סיבה טובה ללמוד ולהעמיק ולדעת שכשלומדים תורה אנחנו עשויות להתקל בדברים מאוד מאוד לא פשוטים בתורה, דברים מאתגרים, אבל התורה לא חוששת שלומדיה המסורים לה, תלמידי חכמים, ייכנסו פנימה ואפילו ייתקלו בפסוקים קשים. כן, אומרים חכמים, מי שלא מוכן ללמוד ולהשהות ולשאול ולראות את התמונה המלאה, אנחנו לא נדגיש בפניו פסוקים שעשויים לגרום לו לפקפוקים ופגיעה בעבודת השם שלו וגם ביחס שלו לבריות. אז אנחנו נשארות כאן עם הרהורים שאולי קשורים גם לדברים שעוברים על עם ישראל בימים הללו. אי אפשר לצנזר שום דבר, הכל פתוח, אבל צנזורה רכה יכול להיות שהיא נכונה לקהלים מסוימים. כל טוב ובהצלחה.